בוקר טוב רבותיי, אנחנו היום יום שני לסדר פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויבך. מישהו שאל אותי אתמול בלילה, הייתי באיזה חינוך בית, אומר לי, אלוקים נתן יצר הרע, אז מה נעשה? אנחנו לא יודעים. אז אמרתי לו, הפרשה של השבוע היא התשובה. הרי כשבאים לעולם הזה, זה לא ביאה, זה יציאה. יצאנו מעולם העליון, ושלחו אותנו לפה, לזמן קצר. למה? השאלה נשאלת למה. אז התורה אומרת, כי תצא למלחמה. אתה בא לעולם הזה בשביל להילחם נגד הנגיעות שלך, משה. הנגיעות, האינטרסט. על מי? בגלל מה? על אויביך. רבותינו אומרים בצר הרע כתוב מדבר. זה האויב הכי גדול של האדם. והיצר הרע יש בו הרבה פנים, הרבה צורות. והאדם חייב להילחם נגדו. אז הוא שואל אותי, אומר לי, אז מה זה יצר הרע? מה נעשה? אמרתי לו, זה הבעיה, אתה באת לעולם בשביל להילחם נגד היצר הרע. Otherwise, מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא בורא אותנו בשביל שיהיה לו עולם של כבשים ועיזים? כבשים ועיזים וכל החיות והבהמות אין להם יצר הרע. אבל השם נתן לנו יצר הרע כיוון שנתן לנו שכל. השכל אומר לך מה טוב. היצר הרע רוצה לגרור אותך לדבר לא טוב. אז מה אתה עושה? אתה נלחם בו. בשביל זה יצאת לעולם הזה. כי תצא אז מה יש? כלומר מה הדרישה? הוא לא אומר לך אם תנצח. רק פשוט אדם צריך להילחם. אתה יוצא להילחם. כלומר, אתה מראית באמת שאתה מוכן לעמול, מוכן לעשות מאמץ. ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. זה תדעו לכם, ככה רבותינו המפרשים הסבירו את הפסוק הזה, חוץ מהפשט שלו. אבל הדרוש שיש בזה הוא זה. באנו לעולם להילחם עם אויבינו הגדול שהוא היצר הרע, ומה השם רוצה מעמך, רק תילחם איתו. הוא לא אומר שאתה מוכרח תמיד לנצח. הלוואי, אבל לנסות, לעשות מאמצים, נגד מה? נגד האינטרסים שלך, נגד התאוות שלך, נגד כל דבר שמושך אותך מצד הגוף, מצד הטבע שלך. אבל השכל אומר לך, אבל זה לא טוב, זה לא הגון. אז יש לך שני כוחות שנמצאים במלחמה. אתה יוצא למלחמה כנגד הצד הלא טוב. ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. בסופו של דבר אתה תנצח ותוכל לשבוט אותו את היצר הרע בשבי. זה המסר של השבוע בגלל חודש אלול. ואין לך דבר שהוא לא מציאותי וריאלי כל יום. כל רגע אדם צריך להבין שיש בעולם הזה מלחמה, ולזה יצאנו בעולם הזה, להילחם. עכשיו נאמר איזה הלכה אחת או שתיים בעניין קריאת שמע. למדנו פעם שעברה את הדין של אדם ששכח לומר קריאת שמע בלילה של בערבית, או שהיה לו אונס ולא אמר, ואז התעורר לפני עמוד השחר, ועכשיו שאלה בידינו האם הוא יכול לקרוא עדיין קריאת שמע, לצאת את חובת קריאת שמע של הלילה או לא. אז אמרנו שמרן בסימן נון ח' בסעיף ה' פסק שכל זמן שעדיין לא הנץ החמה, כלומר עדיין לא העיר היום, כי עמוד השחר זה רובו לילה, רק יש קצת אור שיוצאים, אז במצב כזה, כיוון שזה בדיעבד כמובן, לא לכתחילה, אבל מה יעשה? כבר נאנס ולא אמר, יכול עדיין לצאת את חובת קריאת שמע בלילה בעמוד השחר. קורא קריאת שמע של הלילה ויוצא את חובת קריאת שמע של שחרית. כך כתוב גם כן בגמרא, במסכת ברכות, בדף ח', על פי הראשונים, הריף, הרמב״ם וכו'. עכשיו נשאל שאלה אחרת. מה הדין אם ככה אם שכח? עוד פעם, אותה שאלה. שכח לקרוא קריאת שמע בלילה. אתם רואים, אם דרך אגב, אם ההלכה מפלפלת בעניינים האלה, כלומר, יש כאן עמל להבין מה לעשות, מחפשים תיקון. אז אדם ישאל, תיקון למה? מה הבעיה כאן? שכח לתפלל ערבית.
שכח לומר קריאת שמע של ערבית. וואו, יש כאלה שיצחקו עליך בימינו. אז מה, בגדיל, הרבה פעמים אדם לא מתפלל ערבית, לא אכפת לו. לא, רבותינו כאן מבהילים אותנו. מה אדם עושה אם לא אמר קריאת שמע של הלילה? האם יש לו תיקון? כי הרי כל דבר שעבד לו הזמן שלו נגמר, עבר זמנו בטל קורבן. אז נותנים לך תיקונים פה ושם במידה ויש עוד אפשרות קטנה. עכשיו, מה קורה אם אדם שכח קריאת שמע של ערבית אבל לא התעורר לפני עמוד השחר כמו שאמרנו, ואז ככה הוא ריפה את המצב, התעורר בעיני צחמה ונזכר שלא אמר קריאת שמע של הלילה, האם יש לו תיקון או לא? יצחק, מה דעתך? קם בהנה צחמה, עדיין מוקדם בבוקר, אבל זה כבר לא לילה, נכון? עבר עמוד השחר ופתאום אומר, אבל לא התפללתי, איי, קריאת שמע של הלילה לא עשיתי, אם אני יכול עוד לצאת? אז התשובה היא פשוטה, עבר זמנו בטל קורבנו, אין לו מה לקרוא יותר, אין לו מה לקרוא כדי לתקן את הקריאת שמע שהפסיד אתמול בלילה. כך פוסק גם מרן בסעיף ה, ומרן כותב שאם קרה בכל זאת, נגיד קם בהנה צחמה, אומר, אוי, אני אקרא, אולי ככה יהיה, לא יקרא שוב של יום. אם הוא קרא בחושבו שהוא בזה מתקן את הקריאת שמע של הלילה, אז עכשיו יוצא לו גם בעיה, שעכשיו הוא לא יוכל לקרוא גם קריאת שמע של היום. למה? כי אותו רגע כשהוא קרא, זה היה של יום, נגמר, אז גמרנו, בזה כבר יצאת ידי חובת היום. אי אפשר ששעת היום תהיה תמורה לשעת הלילה. אין דבר כזה. לכן, עובר היום, נגמר. עובר הלילה, נגמר. וזה הבעיה גם כן מבחינה מוסרית לאדם, שיזהר מדברים שמה יעברו לו ולא יוכל לתקן אותם. כל זמן שיש אפשרות לתיקון, אז יש תיקון ויש תקווה. אבל ברגע שעובר זמן התיקון, עבר זמנו בטל קורבנו. יש הרבה פעמים שאנשים עבד להם הזמן ועכשיו רוצים לעשות כל מעמד שהוא, והם אין מה לעשות, נגמר. כמו שרבותינו אומרים, כבר נע ולד, הילד כבר אין לך מה לעשות יותר, נגמר. וגם זה מוסר בשביל כולנו, חבר'ה. עוד שאלה להיום בדיני קריאת שמע. אם אתם זוכרים, למדנו על פי הגמרא כמובן מהו סוף קריאת, סוף זמן קריאת שמע של היום. למדנו כמובן שמצווה מן המובחר זה הנה צחמה, זה כדעתו של רבי אליעזר, זה נדבר על הבוקר. ובלילה סוף זמן קריאת שמע זה משמרה ראשונה, סוף זמן של משמרה ראשונה. אבל אין הלכה כרבי אליעזר, כי אמרנו נשאר הזמן. גם ביום אותו דבר, הזמן הכי טוב זה הנה צחמה, הזמן שאחרי זה הוא כמה שאפשר יהיה קרוב להנה צחמה. ככל שיותר מוקדם כך יותר מובחר, אבל יש עדיין אפשרות לקרוא במקרה ואדם נאנס ולא יכול, או מתוך שינה או מתוך תענוג אפילו של מלאכים, כמו שחזל אומרים שכן בין המלאכים שהם ישנים עד 3 שעות ביום. רבותינו אמרו לנו, בסדר, אתה יכול עדיין לקרוא קריאת שמע של היום, אבל תדעו לכם שאחרי זה זה כבר נחשב סוף רביע היום. אמרנו שמחלקים את היום ל4, בסוף רביע היום, אז זה כבר לכתחילה נגמר הזמן של לכתחילה. עכשיו יש עוד שעה שנשאר לה הזמן של בדיעבד. אז עכשיו מה הדין עם אדם? אז השאלה נשאלת היא זאת. יודעים ששוב זמן קריאת שמע, באופן אופישל, באופן רשמי, זה עד סוף 3 שעות, נכון? אם מחשבים מעמוד השחר ואם מחשבים מהנה צחמה, זה קצת מחלוקת, אבל למעשה אפשר להגיד שמחשבים מהנה צחמה, אז יש לך עוד זמן ארוך. אבל נניח שיש אנשים שעצלנים או שנאנסו בשינה וקמו מאוחר אחרי 3 שעות, אז עכשיו זה נקרא מאוחר מאוד, כבר עברו 3 שעות ואפילו אולי אפילו 4 שעות, האם יש תיקון או לא? האם יכול עוד להגיד קריאת שמע של היום או לא? מרן פסק, וזה כמובן מגמרה מפורשת במסכת ברכות בדף ח'
פסק מרן בשולחן ערוך סימן נון חד בסעיף וו, אם עברה, הנה הלשון שלו, אם עברה שעה שלישית ולא קראה, קורא אותה בברכותיה למשך כל השעה הרביעית. כלומר גם היוצר גם הכל, זה נקרא שליש היום. אבל אין לו שכר כמו זה שקרא אותה בזמנה, כי זמנה עד סוף של 3 שעות. אבל קרא אותה אחרי זה, יש לו עוד שעה שיכול לקרוא את השמע עם ברכותיה, אבל אין לו את אותו השכר. עכשיו מה הדין אם עברה אפילו שעה רביעית, שאז כבר אפילו זמן של בדיעבד עברה ולא קרא אותה, האם הוא יקרא בכלל או לא? אז התשובה היא שהוא יכול לקרוא, לפי מרן, קוראה בלא ברכותיה כל היום. עכשיו נשאר לך רק להגיד את קריאת שמע, וזהו זה. כך פסק מרן, והמקור שלו בדעתו של רב היי גאון. רבנו וגם רבנו הראש בפרק ראשון של מסכת ברכות, בסימן י', גם כן פסק כמותו, גם כן הטור פסק כמותו, הלבוש פסק ככה, שכבר אחרי 4 שעות, אחרי שעה רביעית, אתה קורא קריאת שמע, דינו כקורא בתורה, אין לו שכר של אדם שקורא בזמנה, אבל מה לגבי ברכותיה? אינו אומר ברכות שלה. כך גם פסק חיי אדם, שזה האחרון של... אבל זה לא נגמר בזה העניין. מנהג רבים כדעת הרמב״ם. הרמב״ם פסק בהלכות קריאת שמע, בסעיף י' ג' בפרק ב', ככה הוא פוסק, הנה המילים שלו של הרמב״ם. מברך לפניה ולאחריה כל היום, אפילו איחר וקרא אחרי 3 שעות. עיין ברמב״ם. פעם זה הרמב״ם כותב בהלכות קריאת שמע, סעיף י' ג' בפרק ב'. אמנם שכרו כקורא בתורה, גם כן, גם הרמב״ם מסכים לזה, לא יותר, לא כמו אדם שקרא אותה בזמנה. אבל לגבי מה שאמרנו, האם קורא ברכותיה או לא, לדעת הרמב״ם כן קורא ברכותיה, אפילו אם קמתה נגיד ב-11, שזה כבר עברה שעה רביעית. אלא שהגמרא במסכת ברכות בדף י' אומרת, גדול שכר הקורא קריאת שמע בעונתה יותר ממי שעוסק בתורה. ואף על פי שתשאל אותי שאלה, איך זה ייתכן? הרי אנחנו יודעים גמרא אחרת שאומרת, בתלמוד תורה כנגד כולם. כלומר, אין לך מצווה יותר גדולה מלימוד התורה. הגאון מבילנה אומר, שעל כל מילה, על כל אות ואות, כשאתה לומד, אתה בזה מקיים מצוות עשה. כלומר, בשיעור אחד אתה יכול לאסוף לך 200 מצוות ויותר. הרבה יותר אפילו, לפי הגאון מבילנה. אם כן אתה רואה ששכר העוסק בתורה יותר גדול, אם כן למה אתה אומר ששכרו כקורא בתורה זה לא כמו השכר שאם אתה אומר קריאת שמע בזמנה? שאלה טובה או לא? אבל צריכים להבין שעדיין המובן שאף על פי שכך הוא, המצווה כשהיא מגיעה לזמנה אינה מתבטלת משום תלמוד תורה. למשל אדם לומד תורה ובא זמן קריאת שמע, האם יפסיק את הלימוד תורה שלו כדי לקרוא קריאת שמע או לא? ברור, כל אחד יגיד לך ברור, אתה חייב להפסיק בשביל לקיים את המצווה בזמנה. אבל השאלה נשאלת, למה יצטרך להפסיק? הרי הדין של לימוד התורה הוא שווה יותר מכל המצוות, נכון? אז אם ככה למה הוא צריך להפסיק? אדרבה, יותר טוב שימשיך בלימוד התורה, יותר חשוב. לא, זה יותר חשוב מכל המצוות כל זמן שלא הגיע הזמנה. ברגע שבאה הזמן של המצווה, אין שום דבר יכול לבטל אותה. אפילו מגילת אסתר, אתם יודעים, כתוב מפורש, יעזוב את לימוד תורתו בשביל לבוא לקרוא מדרש. אף על פי שמגילת אסתר זה לא מן התורה. אמנם זה יש בזה עניין של פרסומי ניסה, והדיון בזה הוא דבר אחר. אבל בכל זאת זה מלמד אותנו, כשמצווה בזמן שלה, אין לה בטלה. אתה לא יכול לבטל אותה בשום מצווה אחרת. זה הלימוד של היום. שבשום דבר לא יכול לקחת את מקומה של מצווה כשמגיע זמנה. בפרט מצוות קריאת שמע, שיש בה גם כן עיסוק בתורה. אם כן, אפילו מי שעוסק בתורה חייב להפסיק כשמגיע זמן קריאת שמע, כדי לקרוא קריאת שמע, וכמו כן בכל מצווה, כפי שמובן בגמרא ובמפרשים. אמנם, קשה. למה
אין מצוות קריאת שמע בכל היום לכתחילה. הרי מה אמרנו? אתם זוכרים מה אמרנו מקודם? מרן פוסק, אם כבר אתה מאחר את זמנה, אתה כבר לא שווה הרבה. מה עם ברכותיה? עד שעה רביעית. הרמב״ם אומר, בסדר, כל היום תכרה בו, אבל עדיין גם הוא סובר שהקריאה בזמנה זה העיקר, גם הרמב״ם. אז קשה, למה אנחנו לא אומרים שלכתחילה מצוות קריאת שמע כל היום? כמו מה? הבנתם מה השאלה? שאלה היא, למה? לא, לא, לא עניין של לימוד התורה עכשיו. מקפילים. לא, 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 לא. שימו לב, אני חוזר על השאלה. הרי מצוות קריאת שמע, זה לכתחילה, זה לא כל היום. הרי אמרנו עד 3 שעות. השאלה היא למה? למה שלא תיתן לה כל היום? כל זמן שיש יום, יהיה זמן של קריאת שמע. בדיוק כמו מה? כמו קריאת שמע של הלילה. הרי קריאת שמע של הלילה, אף על פי שנחלקו במשנה, ומצאנו דברי רבי אליעזר עד סוף השמורה הראשונה, וחכמים אומרים עד חצות, זה סך הכל גזרו רבנן כדי שלהרחיק אדם מן העבירה. אבל עובדה היא, אם אדם נאנס, יכול ללכת לשיטת רבן גמליאל, כמו שרבן גמליאל אומר במשנה הראשונה במסכת ברכות, כל זמן שלא אמר לבניו, כל זמן שלא אמרתם, כי הרי הם באו אחרי שעבר חצות מבית המשתה, אמרו לו לא קרינו את שמה, אמר להם כל זמן שלא על עמוד השחר תוכלו לקרוא קריאת שמה. אם כן אנחנו מבינים שמצד דין תורה, אם תחסה קצת על מצוות רבנן, רבנן הם החמירו כדי לחסוך, כדי להזהיר בני אדם שלא ישן בלי שיקרא קריאת שמה, בחושבו שיש לו זמן. אבל מצד הדין כל הלילה, כמו שכתוב בשוכבך כל זמן שכיבה. אם כן למה אנחנו לא אומרים גם ובקומך זה כל זמן, כלומר כל היום, כמו שאמרנו כל הלילה? רנתה חושים. כל הלילה אפשר, נכון שלכתחילה עד חצות, אבל בדיעבד אתה יכול להגיד עוד כל הלילה עד עמוד השחר. הרי מקודם אמרנו שאפילו אם קם בעמוד השחר יכול עדיין לצאת את קריאת שמע של לילה. אז למה לא אומרים אותו דבר גם כן ביום? שכל היום יהיה לכתחילה. ככה הקשה דרך אגב הכסף משנה. הרי אתם יודעים שיש פירוש הכסף משנה על הרמב״ם. זהו רמב״ם, זהו כסף משנה, מגיד משנה, לחם משנה. אבל כסף משנה זה הפירוש הראשון שאדם רואה על הרמב״ם. אז ככה הקשה הכסף משנה, על פי הפסוק בשוכבך וקומך. מה זה בשוכבך? דרשו חזל, בשוכבך כל זמן שכיבה. נכון? שזאת אומרת כל הלילה. ומה זה בקומך? זה זמן קימה. לכאורה זמנו כל היום. אם ככה השאלה נשאלת, למה קריאת שמע לכתחילה לא נשאר זמנה כל היום? למה הגבלת אותה ל3 שעות? התז, התורי זהב בשולחן ערוך, אור החיים סימן נון ח' בסעיף קטן ד' תירץ. הוא אומר, אין זמן שכיבה דומה לזמן קימה. אמרנו ששכיבה זה כל הלילה. כל זמן שיש לילה, אדם יכול עדיין לבוא ולשכב. אבל זמן קימה זה לא כל היום. באמת זמן שכיבה הוא כל הלילה. שהרי כל זמן שאדם ששוכב הוא עדיין זמן שכיבה. אבל קימה זה לא אומר רק הזמן שאתה קם. קימה כוללת גם קימה, ישיבה והליכה. גם כשאתה הולך לעבוד כל היום זה נקרא זמן קימה. אז לכן היא לא נקראת קימה. שאלה בזמן שקמים מיטתו. מתי אתה רוצה להגיד קריאת שמע? כשזה זמן שאתה קם ממיטתך, לא בזמן שאתה כבר הלכת לעבודה והכל. זה כבר, אף על פי שזה במשך היום, מה שכתוב בקומך זה לא אומר רק בזמן קימה, אלא במשך כל היום. אז קריאת שמע, ברור שאמרו לה בשוכבך, ובקומך קבעו לה רבותינו זמן קימה. זמן קימה, מה זה זמן קימה? למזורזים, הנצח המה, ואפילו קצת יותר, אבל לעצלנים אז עד 3 שעות, אבל יותר מזה זה כבר לא זמן קימה, זה כבר שאתה הולך ובלכתך בדרך. מובן? ככה תירץ התז. על כל פנים, לדעת הרמב״ם, הרי אמרנו שהרמב״ם זה לא הזמן של קריאת שמע, אבל אומר אפשר לקרוא גם ברכותיה, כלומר עדיין יש לך מצווה לקרוא קריאת שמע כל היום. והסכימו איתו האחרונים, הרדבז, רבי דוד בן זמרה, גם הפרי חדש ועוד. ובאמת מנהג רבים הוא שאפילו אדם קם מאוחר, אז הוא מתפלל תפילת בוקר, כל זמן שזה לא תפילת מנחה. מובן.
ויש חולקים על כל אלה מטעם ספק ברכות להקל. כל אופן הנראה הוא שמי שקרא קריאת שמע ברכותיה אפילו אחרי שעה רביעית יש לו על מי לסמוך. באמת רוב העולם ככה נוהג, בפרט אנשים שלא כל כך יודעים, אפילו קם ב-11 לפני שהתחיל זמן מנחה הוא עדיין שם את התפילין ואומר יוצר בקריאת שמע וכו'. כך כתב גם כן רבי חיים פלאצ'י בספרו חיים שאל בחלק ב' בסימן למד א'. אבל מה? אדם צריך להיות ער שלכתחילה אין לזוז מדברי מרן. לכתחילה אדם צריך להיזהר. מה זה לדברי מרן? לא יותר משעה שלישית. עד שעה שלישית נתנו לך, וגם זה במתנה. אבל אם כבר עברת לזמן של רביעית, אז בדיעבד עדיין אתה יכול לומר קריאת שמע עם ברכותיה. אף על פי שאתה נחשב רק כקורא בתורה ולא כאחד שקורא בזמנה. אבל אם עברת זמן רביעית, אז לדעת מרן ברכות, זה נקרא זמן של ספק, ספק ברכות להקל, וגם כן יש עוד כלל ברכות לא מעקבות, לכן לדעת מרן תקרא רק קריאת שמע ולא תאמר ברכותיה. אפילו הבן איש חי בספרו רב פעלים הכריע לברך עד חצות כמו זמן התפילה, כי הרי זמן התפילה הוא עד חצות בדיעבד כמובן. ובכל זאת הבן איש חי הוא כתב בהתחלה בספרו רב פעלים, הוא כתב כמו הרמב״ם שאפשר עדיין עד חצות כביכול, יותר משעה רביעית. אבל הוא חזר בו, הבן איש חי התחרט בספרו עוד יוסף חי, זה עוד ספר, יש לו שלושה ספרים ידועים. רב פעלים זה ספר שאלות ותשובות, זה ארבעה כרכים. יש לו הספר בן איש חי על ההלכות על כל השבוע, ויש לו ספר עוד יוסף חי גם כן בהלכות ופרשת השבוע, ושם בספרו עוד יוסף חי הכריע לברך עד חצות כמו זה חזר בו בספרו עוד יוסף חי בפרשת וערה, ופסק כדברי מרן. כלומר לכתחילה שלוש שעות, מקסימום ארבע שעות בדיעבד, אחרי זה אתה אומר קריאת שמע, דינך כקורא בתורה, אבל בלי הברכות. אפשר עוד לעיין בכף החיים בכל הדברים האלה באריכות, שמה בסעיף קטן כ"ה, ונסתפק בזה להיום.